אין כמו ליהנות מהיום ופשוט לנצל אותו בכיף, בכיף, ברוגע, באזור כזה יפה ומושלם. אם אתם רוצים גם לסיים לעבוד או להתחיל לעבוד מתי שאתם רוצים ובזמן הפנוי שלכם לטייל או לעשות כל מה שאתם אוהבים, תכתבו את המספר הבא. ותפנו אלינו בוואטסאפ ונמצא לכם אחלה עבודה מהבית שתאפשר לכם גם לטייל, גם להתעורר מתי שבא לכם ובעיקר לעבוד בכיף, ברוגע ובאמת באהבה. אז דברו איתנו.